אחי אתה לא במצב טוב, בוא ננסה להירגע. אחי אתה לא במצב טוב, בוא ננסה להירגע. ויבוא המלך והמעניש אותי מסר המלכה. ויאמר המלך לאסתר, גם ביום השני במי שהיה עם מה שאלתך אסתר המלכה ותינתן לך, ומה בקשתך חצי המלכות בדיה. אחי אתה לא במצב טוב, בוא ננסה להירגע. אחי אתה לא במצב טוב, בוא ננסה להירגע. אם אתה תיכן בעיניך המלך ואם עליו ולצור תנתן לי נפשי שלתי ועמי בבקשתי, כי נמכרנו אני ועמי להחמיא להרוג ולאבד, ואילו לבדים ולשפחות נמכרנו הכרזתי כי אין אתה צופה בנזק המלך. אחי אתה לא במצב טוב, בוא ננסה להירגע. אחי אתה לא במצב טוב, בוא ננסה להירגע. ויאמר המלך אחשוורוש ויאמר לאסתר המלכה, מי הוא זה ואיזה הוא אשר מילאו ליבו לעשות כן? ותאמר אסתר, אסתר ואויב המן הרב. והמן נבעט מלפני המלך והמלכה, והמלך קם בחמתו מבשתי היין אל גינת הביתן, והמן המן עמד לבקש על נפשו מאסתר המלכה, כי ראה כי חלתה אליו הרעה מאת המלך. אחי אתה לא במצב טוב, בוא ננסה להירגע. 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 המלך שב בגינת הביתן אל בית משתה היין, והמן נופל על המיטה אשר אסתר עליה. ויאמר המלך, הגע לכבוש את המלכה עמי בבית. אז יצא מפי המלך ופני המן ויאמר חרבונה אחד נכנסים לפני המלך, גם הנה העץ אשר עשה המן למרדכי, אשר דיבר טוב על המלך, עומד בבית המן גובה 50 אמה. ויאמר המלך,